השעה היא 7:25 הבוקר בחוף הרומנשה, 80 שנה אחרי ההיסטוריה מתעוררת מן החול, כאילו לא חלפו 8 עשורים, חיילים בריטים נוחתים בנורמנדים, משל היו דיוויזיית הרגלים מספר 50, על אחד מחמשת החופים ששימשו לנחיתה, שם הקוד של החוף היה אז גולד. האגדה מספרת כי הגרמנים כל כך נדהמו מנגן חמת החלילים הסקוטי שהפיך אומץ בכוחות, שפשוט הניחו לו לנפשו ועברו לצלוף באחרים. אבל היום הזה הוא יותר מכל יומם של הווטרנים, החיילים הגיבורים בני המאה, פחות או יותר, שנמצאים עדיין איתנו ולא יהיו פה בעוד עשור לציון 90 לפלישה. I am going to be 102 in December. I don't have an acre of pain in my body. How could I be any luckier? All my buddies are gone. All my buddies are waiting for me up there. I'm the last man. I could hear rapid, incessant machine gunfire, cannon, aircraft, bombs. Men screaming. Proud that that I played a very small part in freeing Europe, a very small part. And I'm proud of that, and I'm sad for those that cost their lives. זה היה אחד המבצעים המוצלחים בתולדות מלחמות העולם. ההטייה של הגרמנים הייתה מושלמת. בחמישה חופים נחתו 155 אלף חיילים אמריקאים, בריטים וקנדים, כשבאחורי קווי האויב צונחים לילה קודם עוד 25 אלף. ולמרות האלפים שנקטלו באש הוורמחט בנורמדי, בעיקר בחוף אומה בו נחתו האמריקאים, בסוף אותו יום ארוך בעלות הברית ביססו ראש גשר על אדמת צרפת, ותוך 11 חודשים כבר כבשו את ברלין. מנהיגי העולם הגיעו היום לטקסים בנורמנדי, הנשיא ביידן ורעייתו ג'יל ביקרו בבית העלמין לחיילי צבא ארצות הברית הסמוך לחוף והניחו בו זר. המלך צ'ארלס מצד המשחררים והנשיא מקרון מצד המשוחררים נתנו כבוד לנופלים הבריטים באנדרטה לחיילים של הממלכה המאוחדת. הפ הפ! הוריי! הפ הפ! הוריי! Let me say that nobody here in France, in Normandy, can forget their sacrifice and your sacrifice. Our ability to learn from their stories at first hand diminishes, but our obligation to remember them, what they stood for, and what they achieved for us all, can never diminish. אחרי שהזוג מקרון נפרד בנשיקות צרפתיות מן המלך והמלכה, נפגשו כולם בטקס המרכזי. בלט בהיעדרו ולדימיר פוטין, נשיא רוסיה, שנכח כאן לפני עשור, והיום הוא בתפקיד הרודן חסר המעצורים שמסכן את שלום העולם. בלט מנוכחותו ולדימיר זלנסקי, שזכה לכבוד ויקר. The struggle between a dictatorship and freedom is unending. Here in Europe we see one stark example. Ukraine has been invaded by a tyrant bent on domination. Ukrainians are fighting with extraordinary courage, suffering great losses, but never backing down. השבוע כולו עבר על נורמנדי בשרשרת בלתי פוסקת של תקסים, שחזורים, הצנחות, הנחתות ומפגשים נוסטלגיים מצמררים, שבמרכזם הווטרנים שהולכים ופוחתים, שבלעדיהם לא היה סיפור ולא הייתה אירופה, וספק אם היה עולם חופשי, בעיקר תודות לאלה שלא חזרו. They should grow not old as we who are left grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning we will remember them. When you go home, tell them of us and say, for your tomorrow we gave our today. דוב גילר מברלין.